האם תל אביב תאוחד עם בת ים, ואם כן, מי ייהנה מהאיחוד הזה כשבת ים למשל סוחבת חוב של 2 מיליארד שקלים? ועדה מטעם משרד הפנים ממליצה על המהלך, שר הפנים דרעי יצטרך להכריע, ואיתנו סגנית ראש עיריית תל אביב-יפו מיטל להבי וסגנית ראש עיריית בת ים אסתר פירון. שלום לכן. שלום אורן. ערב טוב. ערב טוב. מיטל, אני אתחיל איתך. עיריית תל אביב, שהיא הגדולה והחזקה מבין השתיים, תנהל אוכלוסייה הרבה יותר גדולה, וזה אומר יותר כוח ויותר כסף. אבל קודם כל, מה עומד מאחורי הרעיון הזה? תראה, קודם כל הרעיון של איחוד רשויות הוא רעיון נכון, הוא קורה בכל העולם, הניהול עובר למטרופולינים, עיריות מתאחדות, זה מה שקורה בפריז, זה מה שקורה בלונדון, זה מה שקורה בכל העולם. יותר נכון לנהל רשויות בצורה משותפת, זה מוריד קצת מהנטל של הניהול של השלטון המרכזי, שבין כה לא יכול לרדת לשטח, ומצד שני זה מאפשר תכנון חכם יותר, ניהול חכם יותר, ואיגום משאבים בניהול לטובת תושבים וקבוצת תושבים. בעיקר חיסכון בבניין המועצה. חיסכון בבניין המועצה זה גם, אבל בעיקר ניהול נכון, כי תסתכל למשל על תחום התחבורה שאני אמונה עליו, כשאתה מסתכל על המטרופולין אתה רואה שאין גבולות בין הערים, והגבול הוא נקבע פעם מנדטורית, הוא לא רלוונטי לחיים, משני צידי רחוב ויש שתי ערים שונות, זה לא רלוונטי, הגיע הזמן לבטל את הנושא הזה ולייצר מטרופולינים גדולים לתל אביב, ירושלים וחיפה. אז אני רוצה לשאול אותך מיטל לגבי התושבים. בואי נתחיל בתל אביב. בתל אביבים, איך איחוד עם בת ים אמור לתרום להם, לשפר את חייהם, למה שהם ירצו את זה? אני חושבת, קודם כל, שאי אפשר לדבר רק על איחוד עם בת ים, כי זה איחוד חלקי שהוא לא מתאים והוא לא נכון. בכל אופן, אם מסתכלים רק על בת ים, אז אני חושבת שהיתרון המרכזי בשלב הראשון יהיה של בת ים, כי כמו שאתה יודע, בת ים מגיעה עם איזשהו חוב. זו גם לא צריכה להיות הסיבה לאיחוד, החוב צריך להיות מטופל במסגרת הממשלה, מענקי איזון, זאת לא צריכה להיות הסיבה לאיחוד. בעיקרון כרגע על פניו נראה שהרווח הוא יותר של תושבי בת ים, ואני חושבת שסביב סוגיה כזאת צריך לנהל משאל של תושבים. משאל של תושבים, גם בבת ים וגם בתל אביב, אלא אם כן הולכים באמת על איחוד כללי של כל המטרופולין, ואז יש לזה את ההיגיון הניהולי. אסתר, איך את רואה את האיחוד המתוכנן? מה את חושבת על זה שלא תהיה יותר בת ים למשל? אני חושבת שזה בצער כמובן. אני חושבת שבת ים צריכה להישאר כפי שהיא היום. נכון, אני מכירה את המודלים בעולם של מטרופולין, אבל בסופו של דבר, מטרופולין זה תושבים. והתושבים של בת ים אוהבים את בת ים, יש להם מסורת של 90 שנה של העיר הזאת, ולמרות הקשיים... המסורת לא יכולה להישמר ברגע שמתאחדים עם תל אביב? אני לא חושבת. אני חושבת שבת ים צריכה לשמור על המסורת שלה כעיר עצמאית, כעיר שרואה דברים אולי קצת אחרת מתל אביב. אני חושבת שכל השאלה כאן היא אחרת. אין סיבה, אין גזירת גורל שבת ים תהיה במצב הכלכלי שלה. זה דבר שנכפה עליה כתוצאה מחלוקה לא נכונה, כתוצאה מהתייחסות לא נכונה של הרשויות אליה, ואני לא חושבת שהפתרון הקל של איחוד יפתור את העניין הזה כמו שצריך. מיטל, אני רוצה לחזור אלייך. בכל זאת, אם יגיע הרגע ואת מדברת על משאל ואתם תרצו לשאול את התושבים אם אתם רוצים או לא, אתם תצטרכו לשכנע אותם. אם מישהו בעירייה ירצה שזה יקרה, הוא יצטרך לשכנע. מה ההסברים שאתם תיתנו לתושבים? ההסברים הם שבסופו של דבר, כדי לנהל נכון, אנחנו צריכים להתאחד. גם ההשפעה לא מופרדת, גם התחבורה לא מופרדת, גם הביוב לא מופרד. בסופו של דבר זה הכיוון שהעולם הולך אליו, זה ניהול יותר חכם, יותר תבוני. אני עוד פעם חוזרת ואומרת שלא צריך לעשות האיחוד על רקע של חוב, צריך לעשות אותו על רקע אסטרטגי של תפיסת עולם, וצריך לאחד עם ככה גם את גבעתיים וגם את רמת גן, שאין להם גבול ברור עם תל אביב. וואו, איזה תיאבון יש לכם. וגם החקיקה הממשלתית צריכה להיות כזו שתאפשר לאותן רשויות לפעול כקנטונים ביחד. כי כרגע חוק השלטון המקומי מנקז את כל הסמכויות למקום אחד, ובת ים את מדברת על התיאבון הגדול של התל אביבים. אני מאוד שמחה אבל יש היגיון בחלק מהדברים, או ברובם, אני לא בקיא בזה עד הסוף, אבל שאומרת מיטל להבי, זה עניין של חיסכון ושל עבודה יעילה יותר לטובת התושבים. אני כן בקיאה בפרטים, ואני מאוד שמחה שמיטל באמת הביאה דוגמאות רבות, אבל היא לא הביאה למשל כדוגמה את החינוך שאני אמונה עליו, והיינו מאוד מאוד רוצים לשמור על ההישגים שלנו, על הרמה שלנו, ולא היינו רוצים להיות הדרום של הדרום, ואני יודעת כמה שמיטל דואגת לשכונות הדרום. ואני מאוד מאוד רוצה להישאר עיר הטרוגנית, שכולם לומדים ביחד, באותו מקום, שכולם מגיעים לאותם הישגים, שכולם מקבלים את אותו הדבר. אני חושבת שזה הדבר שמאפיין את בת ים, ועליו צריך לשמור.
וכשברקע מרחף חוב של 2 מיליארד, לא בטוח שגם התל אביבים ירצו... 2 מיליארד. 2 מיליארד, אבל כן. גם מיטל טוענת שאת החוב הזה צריכה לשלם הממשלה. אז למה כל האיחוד? החוב לא צריך להיות סיבה לאיחוד. את החובות לא פותרים בייחודים. לא דווקא מביאים אחות ענייה לאחות עשירה. האיחוד צריך להיות מהסיבות הנכונות. אולי בקרוב תשבו סביב אותו שולחן מועצה. אנחנו תמיד יושבות סביב אותו שולחן, אבל כל אחת מהעיר שלה. תודה רבה לכם. תודה רבה לך. עכשיו עדכון החדשות לשעה זו שמביא דופוס.